שלום חברים, היום אנחנו נלמד למצוא מכנה משותף לשברים פשוטים. כדי לשלוט בטכניקות שתראו, צריך לשלוט גם בלוח הכפל. אז פתיח מהיר ומתחילים. אז שימו לב לדוגמה הבאה. מולכם 3 שברים, חצי, רבע ושמינית. הדבר הראשון שאני אעשה, אני אתייחס לכל מחנה בנפרד, ואפרק אותו למכפלות הבסיסיות שלו, כלומר, לבסיסים ראשוניים. מספר ראשוני, למי שלא זוכר, זה מספר שמתחלק אך ורק באחד ובעצמו. לדוגמה, המספר 2, 3, 5, 7 וכן הלאה. זה מספרים שאי אפשר לחלק אותם למכפלות שלמות אחרות. אז בואו נתחיל בשבר הראשון. 2 הוא כבר מספר ראשוני, ולכן לא אחלק אותו למכפלות אחרות. את רבע לעומת זאת אפשר לחלק למכפלה של 2 כפול 2. ולכן אלו הבסיסים הראשוניים של המספר 4. את 8, אם אנחנו נחלק את זה גם למכפלה הבסיסית שלו, אפשר להגיע באמצעות 2 כפול 2 כפול 2. ואלו הבסיסים הראשוניים של 8. למי שלא יודע להגיע מיידית לבסיס הראשוני, אפשר לחלק בצד את המספר למכפלות, ובכך להגיע לכך. שימו לב, 8, אנחנו יודעים שזה גם 4 כפול 2. 2 אמרנו שזה מספר ראשוני, לכן אני אקיף אותו. 4 אפשר לחלק אותו גם למכפלה נוספת של 2 כפול 2. 2 ו-2 הם גם הבסיסים הראשוניים, ולכן לא ניתן לחלק אותם למכפלות נוספות. ולכן הפירוק הסופי של 8 הוא 3 פעמים 2. כעת עלינו למצוא את המכנה המכיל המשותף. מה הכוונה המכיל? שמכיל את שאר המכנים. שימו לב שחצי זה פעם אחת 2, רבע זה פעמיים 2, ושמינית זה 3 פעמים המכפלה של 2. ולכן שמינית מכיל את שאר המכנים. לכן המכנה המשותף יהיה 8. ובהמשך, אם נצטרך לעשות פעולה של חיבור או חיסור שברים, אנחנו נשתמש במכנה המשותף שקיבלנו, 8. בואו נראה דוגמה נוספת. אז שימו לב לשברים הבאים. יש לנו שליש, שישית ו12. אנחנו נעשה את הדבר הראשון, שזה פירוק לבסיסים ראשונים. הספרה 3 היא בעצמה בסיס ראשוני, כי את 3 לא ניתן לחלק מלבד ב3 וב1, ולכן הוא נשאר הבסיס. 6 לעומת זאת, אנחנו יכולים לחלק למכפלה של 2 כפול 3. 2 ו3 אלו בסיסים ראשוניים, ולכן לא נצטרך לחלק עוד. 12 אנחנו יכולים לחלק ל6 כפול 2. 2 זה הבסיס הראשוני שנשאר, ו6 אנחנו נמשיך ונחלק ל3 כפול 2. אנחנו מחלקים עד שמגיעים לבסיסים הראשוניים. אז 3, 2 ו-2 אלו הבסיסים שאיתם מגיעים למספר 12. וכעת אני מסתכל על 3 הבסיסים, המכנים. אם בראשון יש לי את 3, בשני יש לי את 2 ו-3, ובשלישי יש לי את 3 בפעמיים 2. אני שואל את עצמי, מי הוא המכנה המכיל, שמכיל את כל הגורמים, המשותף? אז כמובן ש12 הוא המכנה המשותף. כי 12 שהוא 3, 2 ו-2, מכיל לנו גם את הפירוק של 6 וגם את הפירוק של 3.
ובמידה ונצטרך להמשיך הלאה לתרגיל בין השברים האלו, 12 יהיה המכנה המשותף. בואו נראה תרגיל שאתם תעזרו לי בו. אז שימו לב, לפנינו שישית, 12 ו-15. עלינו תחילה לפרק לבסיסים ראשוניים. למה יתחלק לנו המכנה 6? בואו נראה אתכם. אז נכון, 6 מתחלק לנו ל-2 כפול 3, ואלו הבסיסים הראשונים. ומה יתחלק לנו 12? בואו נראה. יתחלק לנו ל-2 כפול 3 כפול 2. כמובן שתוכלו לקחת זאת הצידה ולחלק את זה בעצמכם. ו-15, בואו נראה אם תצליחו לפרק אותו. אז 15 ניתן לחלק למכפלה של 3 כפול 5, מאחר ו3 הוא בסיס ראשוני אני מקיף אותו, וגם 5 הוא מספר ראשוני. לכן הפירוק לבסיסים ראשוניים של 15 יהיה לנו 3 ו-5. כעת עליי למצוא את המכנה המכיל המשותף, אבל שימו לב שהגורמים שונים בין השברים השונים. אז איזה מכנה יכיל לי את כל האפשרויות? אם מפה אני אקח לי את 2 ו-3, במכנה השני חסר לי עוד 2, שיכיל את שני השברים הראשונים, ובמכנה השלישי יש לי כבר את 3, חסר לי את 5. וכעת המכנה הוא אכן משותף, כי כל המכנים נכנסים במכנה שקיבלנו פה. 2 כפול 3 כפול 2 כפול 5 ייתן לנו את התוצאה 60. ולכן המכנה המשותף של שלושת השברים האלו הוא 60. אז שימו לב חברים, למדנו היום למצוא מכנה משותף באמצעות טכניקה פשוטה של פירוק לבסיסים ראשוניים, שאלו המכפלות, ומציאת המכנה המכיל המשותף לכל הבסיסים, כלומר לכל המכנים. אז ממליץ לכם שתתרגלו, וכך אתם תצליחו. שיהיה לכם אחלה יום.